אני מאוד שמח, מאוד מאושר. שאלו אותי למה? חודש אלול. יש כאלה שבשבילם חודש אלול זה עונש, זה ככה הרגשה של סליחות, בלגן, ראש השנה, כיפור. אני מאושר. רבותיי, אם נתן לנו הקדוש ברוך הוא אופציה לתקן, תרקוד. אני שואל שאלה הכי פשוטה בעולם. תארו לעצמכם, אחים יקרים שלי, שברוא העולם, שמנהל הבנק היה אומר לנו, חבר'ה, חודש הרחמים והסליחות. מי שבא ומתוודה על המינוס, אני מוחל לו על כל המינוס. ומי שעושה את זה מאהבה, אני הופך לו את המינוס, אני שם פס למעלה וזה נהיה פלוס. אתם מתוארים את אחרי שמוכים חוב ככה. כולם נרקומנים. חייכי, מה קרה? תשמע! תשמע, זה לא גיוני, איך יכול להיות דבר כזה? רבותיי, זה לא מינוס בבנק. כסף לא יכול לתת לך לא בריאות, לא חיים, לא ילדים, ולא פרנסה, ולא שום דבר. לי הכסף ולי הזהב, אמר השם. אם יש מישהו שיכול לתת לך כסף, זה לא הבנק, ולא משרד האוצר. לא המעביד שלך, ולא אבא שלך, ולא אמא שלך. כי המפרנס והזן זה רק אחד. המפרנס והזן רק הוא. ואם חלילה הוא יחליט לסגור לך את הברז, הברז לך פשוט יהיה סגור. יכול להיות שלך את כל האופציות בעולם, ואתה מקושר, אח שלי, אין לך כלום. ויכול להיות שאתה צריך להתחיל דרויש בעולם, ושוב דבר לא הולך לך, ווואלה, תעל הסוס. אתם יודעים מה? אתם מגרים אותי לספר לכם סיפור, שסיפרתי אותו פעם, אני בכוונה אספר אותו עכשיו, כדי לתת לנו הגדרה. היה פעם יהודי אחד, שהוא היה אנאלפבית, לא יודע, לא יודע קרוא וכתוב, אין לו שום מושג, ממש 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 רדוד מבחינת דעת. ובגלל זה, מה הוא היה עובד? העבודה שלו זו הייתה, הוא היה הגבאי בבית הכנסת. הוא מסדר את הספסלים, מתעתה, מנקה, מכין שוטף את הכוסות, מכין תה, קפה. מי שבא לבית הכנסת, הוא כבר מעלה את האש בתנור. אנשים באים ללמוד, להתפלל, שיהיה להם נעים. הוא היה כבר בארבע בבוקר, הוא היה חרוץ. אבל מבחינת דעת, הוא היה רחוק. בקיצור, רבותיי, אדם הזה היה ממש ממש אהוב על הקהל, עושה את העבודה שלו נאמנה, תחם, הכל נקי, סודר, אין דברים כאלה. שנים הוא עושה את העבודה של מלאכתו נאמנה. 30 שנה הוא עובד שם, בן אדם כבר בן 50. יום אחד, שבת אחת, רבותיי, מגיע איזה עשיר אחד לבית הכנסת להתפלל. הוא עולה לתורה, ועושים לו מי שברך, בעל הקורא מריח אותו, אומר, בואי נראה, הבוסם שלו זה $1,000, אחי. $1,000 בוסם, באמא שלי $1,000. זה צריך לעשות לו מי שברך עם כוונות, עם עצימת עיניים, עם נדנודים. אתם יודעים, היה אחד בירושלים, הגיע לירושלים, הגיע לכותל. אומר לו מישהו, אתה רוצה ברכה? בוא, אני אתן לך ברכה. אומר לו, כמה זה עולה? אומר לו, ברכה רגילה זה 100 שקל. עם עצימת עיניים זה 200. אם נדד את הראש, 300. אמר לו, אתה יודע מה? תעצום את העיניים, תנדד את הראש. הוא עצם את העיניים, נדד את הראש. פתח את העיניים, רואה לו ארנק. הוא ברח. לקח לו גם את הארנק. הלו! עושים ברכות. שים הולכים לכל מיני. הלו! מה אתה בבל את המוח? אז זה עשה לו עצימת עיניים ונדנודים, והשם ייתן לו, והשם ייתן לו, והשם ייתן לו. טוב, נו בוא נראה מה הוא שווה. כמה אתה שמתנדב? הוא אומר, $150,000. כל הבית כנסת. שבת הבא מזגנים חדשים, שתבח שמו. איזה סעודה שלישית הולך להיות פה. חביבי, הולכים לחיות טוב. בקיצור, הבן אדם יורד, כולם, חזק וברוך, חזק וברוך, חזק וברוך, יושב בפינה שלו. הגיע מצאי שבת. באיש הזה שתורם את הכסף, הוא לא היה אחד שמאלה שמבלבלים את המוח. יש כאלה ביום כיפור באים, 100,000, 200,000, 300. תחפש אותו אחר כך. אתם יודעים כמה מתנדבים לא נותנים? אין לכם מושג. זורקים אחרים, תחפש אותו אחר כך. הוא היה אחד, בא לבית הכנסת. רצה לקנות עלייה להפטרה של אבא שלו. והוא עכשיו קמצן, אין לו, הוא לא מסוגל להוציא כסף. 100! יו, מה 100? אני צריך לעלות מפתיר. 200!
הוא אומר 200 והלב שלו דופק. הוא אומר 300. מה הולך כאן? 500! והלב שלו בבבבבב, הוא עולה 800! 1200! 1200 זכה! הוא עולה לתרה, אומר לו, כבוד הרב, תעשה לי גם מי שבירך וגם התרת נדרים. מי שבירך על העלייה, אומר לו, על מה מתרת נדרים? אומר לו, על ה-1200, אני לא חושב לתשלם את זה בחיים שלי. לך תצא מהאנשים האלה. זה צרה צרורה. שהבן אדם הזה בא, הוא גבר, בא מוצא שבת, בא לבית של הגבאי, איפה הגבאי גר? מגיע אליו. שלום, אדוני. שלום עליכם, מה שלומך? בוא, כנס. אומר לו, אדוני, כנס, מה נעשה? אין לי זמן, אני שומר על ההלכה. בהלכה כתוב של כי תדור נדר לאדוני אלוהיך, לא תאחר לשלמו. אני רוצה לשלם את הנדר. באתי עם 150 אלף דולר. שמברך אותך. טוב, תכתוב לי קבלה. לא לשמה, אני לא יודע לכתוב. מה זה? לא יודע לכתוב? איזה מין גבאי אתה? אני לא יודע לכתוב, אני עושה תה, קפה. איזה מין בית כנסת זה? בושה וכלימה? גבאי לא יודע לכתוב? אני לא מוכבל להתפלל פה יותר. תגיד לי, איפה נמצאים האחראים האחרים? אז הוא מביא להם, נותן לו את הכתובת שלהם. הוא בא אליי, אומרים, קחו את הכסף, תנו לי קבלה, ואני יותר לא מתפלל לכם בחיים. למה אדוני? מנה, כל פעם שהוא בא זה 150-200 אלף דולר, לבספס כזה דבר. למה אדוני? תשמע, תקשיב לי טוב. הוא אומר להם, תקשיבו לי טוב. בית כנסת שמאמינים גבאי שיודע כרוך טוב, אני צריך לבוא לידוף אחריכם לקבל קבלה? נגמר! אם תבטיחו לי שאתם מפטרים אותו, אני אבוא. אמרו לו, מפוטר. מפוטר, בשבילך, מפוטר. טוב, אין בעיה. תנו לו את הקבלה, הוא הלך. באו בבוקר, אמרו לו, יא חביבי, קפל את החפצים שלך, זהו. מה עשיתי? מה פשעי ומה חטאתי כי דלקתם אחריי? אמר לו, יא חביבי, לך הביתה. אין מה לעשות. בן אדם בא, בגללך נפסיק 150 אלף דולר, מה אתה השתגעת? אין מה לעשות. טוב, נתנו לו את המשכורת החודשית, כמה שהיה מקבל, 2,500 שקל, שלחו אותו לביתו. זה מגיע הביתה, הלוך ילך ובכו. בוכה, בוכה, בוכה. מגיע הביתה, שאתה אומרת לו, מה קרה בעלי? אישה, חכמות נשים, בנתה ביתה, ועיוורת בידיה תהרסנו. יש אישה חכמה, ויש אישה טיפשה. יש אישה אחת טיפשה, מה פיתרו אותך מהעבודה, יא מנחוס, בקושי שאתה מביא כסף גם ככה, גם את זה אין לך, וואלה, יצאת יותר דפוק מאבא שלך, אתם כל המשפחה שלכם דפוקים, אין לכם מזל, למה התחתנתי איתך, וואלה, למה נפלתי איתך, למה, למה? למה לא הלכת עם מישהי אחרת, עם מה שמך, בשביל מה באת? זה אישה מדרובה, יש אישה חכמה, היא הייתה חכמה, בעלי, מה קרה? הוא מספר לה, תתרו אותי. אמרת לו, אתה? אתה גבאי? אתה מנהל בית כנסת? אתה? תתבייש לך. מה אתה? לא מאמין באלוקים? מה? כי הם מפרנסים אותך? שכחת מי זנו מפרנס לכל מקרני רמים ועד בצי קינים? שכחת? שכחת מי זה? אתה השתגעת לגמרי, אני מתביישת בהתנהגות שלך. אז מה אני אעשה? מה אתה תעשה? מה הוא יעשה? הוא יעשה מה שצריך לעשות. מה אתה מתרחב בכלל? אתה צריך פרנסה? היא תגיע אליך. אם השם מגיע לקינה ולתולעת ולנמלה, ואני יודע לחיפושית, גם אליך הוא יגיע. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. אתה אמרת את זה בתפילה בעלי? כן, אתה רק אמרת. אתה לא חשבת. אשתי הצודקת, מה את ממליצה לי? אני לא שב תוכל, תרגע, לך תנוח, הכל בסדר, עוד יותר טוב. משמיים לך תדע לאן השם רוצה להוביל אותך. אכל, נח, נרגע, מבסוד, שלב, בוטח באלוקים. אשתי אומרת לו, תשמע, אתה הולך, קונה סיכות, משקפי שמש, כל מיני סיכות של ביטחון. אתם יודעים, כזה רוכל. אתה תלך לשוק, קח ארגז של, ארגז מקרטון, תעמיד אותו, שים עליו כמה דברים, תתחיל למכור, בוא נראה מה יהיה. טוב, הלך. באמת קנה כל מיני דברים, שם, והתחיל למכור. השתבח שמו לעד, הבן אדם לא מבין. טק, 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 תוך שעתיים נגמר לו כל הסחורה. וואלה, אבסוד. הלך, הביא עוד נגלה, ביום אחד גמר שלוש נגלות. אומר לי, שתות שמעי, זה היה בזבוז להיות בבית הכנסת. אני מחר מרחיב את הבסטה, שם שתי קרטונים מהבן אדם. מילה, וואלה, נגמר תוך שעה.
עוד פעם, 3-4 נגנות ביום. הלך, הביא חבית, שם בלמה על הדיק גדול. שם, הכל נגמר. השתבח שמו, לאט לאט וילך האיש הלוך וגדל, עד כי גדל מאוד. פתח חנות, התחיל למכור, וואלה הולך לו, מלא קונים, מלא מזל יש לו. ממשיך הבן אדם, רבותיי, לאט לאט התחיל להסתחר בבדים, התחיל לייבא בדים מחול, נהיה אחד הסוחרים הגדולים ביותר. מסחר אדיר, מלא כסף, הוא נהיה עשיר. יום אחד, רבותיי, מגיע לו איזה אדם, מארצות הברית, מיליארדר, אומר לו, תשמע, יא חביבי, אני שמעתי על הישרות שלך, ועל ההוגנות והנאמנות שלך, אני רוצה לעשות איתך עסק. אומר לו, תפדל, יש לך בדים? אומר לו, מה שאתה רוצה, אח שלי, מה שאין בכל השוק לי יש. ראה את הסחורה, התעלף. אומר לו, טוב, עשה אתו עסקה על $1,000,000. $1,000,000! בן אדם היה מרוויש גרוש וחצי. אומר לו, טוב, עסקה על $1,000,000, אח שלי, זה לא גרוש וחצי, בוא נעשה חוזה. אומר לו, תעשה, תכתוב. הוא כותב, אומר לו, תחתום. לא תחתום, אני לא יודע לכתוב, אני יכול לחתום עם האצבע. לא, מה? אתה עושה עסקאות של מיליונים ואתה לא יודע לכתוב? אומר לו, טיפש, אם הייתי יודע לכתוב, עד היום הייתי גבאי. אתה יודע בזכות מה אני פה? רק בגלל שאני לא יודע לכתוב, ואיפה אותי בבית כנסת. אם לא עד עכשיו הייתי עושה קוסטמס, עד עכשיו שנים. מיליונים! אתה מבין מהחיים שלך משהו? אתה יודע איך השם מסובב את העולם? מה אתה מתערב בכלל? בהדק כבשד רחמנה למלאך. מה אתה נכנס בחשבונות של השם? למה עשה ככה? מה אתה מבין? מה אתה יודע? מה אתה רואה? אתה רואה חצאי תמונות ואתה חושב שאתה מבין. לא מבינים כלום. יש רק אחד שמנהל את העולם, רבותיי. רק אחד שמנהל את העולם, והוא יודע מה טוב לך ומה לא טוב. לפעמים נראה לך הכי טוב, וזה הכי גרוע. לפעמים נראה לך הכי גרוע, וזה הכי טוב. אז מה אתה מתמרמר? תהיה שמח. תדע כל מן דעביד רחמנה, לטב עביד. רבותיי, הקדוש ברוך הוא נתן לנו חודש מתנה. חודש מתנה. זה לא חודש. זה 51 יום. זה מראש חודש אלול ועד הושענא רבה. הושענא, נא, נון א', 51 יום. 51 יום של חיבור עם האבא הגדול שלנו. 51 יום שאתה יכול לשנות את גזר הדין מקצה לקצה בפרט ובכלל. אני שואל אתכם שאלה, תגידו נא לי, אחי ורעי האהובים. אני שואל אתכם, שנה שלמה עברה עלינו, איזה שנה הייתה השנה? קשה מאוד. קשה מאוד. איזה אסונות. איזה תביעות של אנשים בחופים, איזה תאונות, איזה מחלות, ירחם השם ישמור ויציל, איזה דברים, איזה טילים ירדו עלינו, ניסים ונפלאות גם. אבל רבותיי, זה יכל להיות הרבה יותר טוב. חייל שבוע שעבר הורג את החבר שלו בטעות. דברים שאי אפשר להכיל אותם, הורים ששוכחים ילדים, תינוקות בתוך רכב. אי אפשר להכיל את הדברים האלה, אי אפשר להכיל את זה, זה דברים שאי אפשר להכיל אותם, אי אפשר להכיל אותם. אי אפשר להכיל אותם. אנשים צעירים נעלמים, פתאום בר מינן, טק, אין בן אדם. איזה אמא בר מינן יכולה לשרוד את זה, איזה אבא, איזה אח, איזה אחות, איזה... דברים שזה לא יכיל להם רעיון. וזה יכול להיות הרבה יותר טוב. יכולנו לשנות את גזר הדין. שימו לב לדברי הגמרא במסכת ראש השנה. אומרת הגמרא, שב בינתיים. אני מדבר כבר על השלב האחר. שב בינתיים, מוכלים לו. לא שב בינתיים, אפילו הביא כל אלי נוויות שבעולם, שובן מוכלים לו. אלי נוויות זה האלים, לא מקריבים איילים על גבי מזבח. לא להתבלבל, יש איל ויש איל. אל תתבלבלו, כי אייל תהרוג על אפיק המים זה האיילים, עם הקרניים הגדולות זה בכלל חיה, זה לא בהמה. אייל זה כבש. כבש, זכר, נקרא אייל. כבש בן שנתו, אחרי זה כבר נקרא אייל. אייל, השופר שתוקעים בראש שנה זה של אייל, זה של כבש, זה לא של אייל. מה פתאום? לכן, האייל הזה רבותיי אומרת, אמרה אפילו אלי נוויות שמחים שובחים, יקריב, לא יעזור לו. מה זה שב בינתיים? מה זה בינתיים? בין ראש השנה ליום הכיפורים, בעשרת ימי תשובה, נתנו לך זמן לחזור. מוכנים לו. לא שב בינתיים שובן מוכנים לו. רבותיי, למה צריכים להגיע למצב הזה בכלל? למה צריך לחכות?
למה לא להקדים תרופה למכה? למה לא לחזור בעוד מועד? תדעו לכם רבותיי, שאדם עושה תשובה מהר, הוא לא משהה את זה לרגע. אל תשהה את התשובה אפילו רגע. לא תשים דמים בביתך. אל תשהה את זה. אני אשאל אתכם שאלה, בן אדם שנשפך לו קטם על החולצה, איזה משהו שעשה לו קטם, אם ינקה את זה כמה שיותר מהר, זה הקטם, יש לו סיכוי לעבור. אם הקטם הזה, רבותיי, נשאר הרבה זמן, אחר כך מאוד קשה, שתראו אנשים שעובדים בטקסטיל, יגידו לך, יש קטם שנקרא קטם עקשן. מה זה קטם עקשן? עשה קטם עושה ככה? מה זה? זה קטם שהשאיר אותו הרבה זמן. הוא כבר נתפס בבגד חזק. אל תשכן בהעולך עבלה. עשית טעות? באותו שנייה תחזור בתשובה. שמעת? אותו רגע תחזור בתשובה. גם לא עוד דקה. עכשיו, חטאתי, אביתי, פשעתי. מודה ועוזב, ירוחם. מחשף השעב, לא יצליח. הוא מודה ועוזב, ירוחם. אז צריכים לעשות תשובה. רבותיי, פרשת שבוע שלנו, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו, והקללה אם לא תשמעו. הברכה אשר תשמעו, והקללה אם לא תשמעו. רבותיי, אין ברכה יותר גדולה מלשמוע בקול השם. מה השמיעה הכי גדולה בקול השם? אתם יודעים מה זה? לשמוע בקול השם, רבותיי, זה לעשות תשובה. אין שמיעה גדולה מזו. כי הקדוש ברוך הוא קורא לנו, שובו אליי ואשובה עליכם. אתם יודעים, המדרש אומר שעם ישראל והקדוש ברוך הוא מתווכחים. הקדוש ברוך הוא אומר, שובו אליי ואשובה עליכם. אתם תחזרו ראשונים. ואנחנו אומרים לו, השיבנו השם אליך ונשובה. אתה תתחיל. לא, לא, אתם תתחילו. אתה תתחיל, אנחנו נתחיל, הוא יתחיל. הלו, התארו את הדלתתה, ואחרי זה התארו את הדלאלה. תתחיל מפה. בואו נעשה תשובה. חברים, לעשות תשובה זה לא מסובך. אחד הבעיות הכי גדולות בתשובה, אתם יודעים מה זה? חוסר אמונה. מה פירוש חוסר אמונה? מה זה חוסר אמונה? אתם יודעים מה זה? האדם לא מאמין שהשם יסלח לו. מה קרה לך? אתה יודע איזה עבירות יש לי? מי יסלח על דבר כזה? עזב אותך, לא? זה נקרא כפירה. תדעו לכם, הרמ"א כותב בהלכות יום הכיפורים, מי שאינו מאמין שיום הכיפורים מכפר, אין מכפרים לו אפילו על עוון אחד. שמעתם מילים? כך כותב הרמ"א בהלכות יום הכיפורים. צריך להאמין במחילה של השם. כי עמך הסליחה למען תברא. כך אומר דוד המלך בתהילים. מה הפשט? שיר המעלות, ממעמקים קראתיך אדוני. אני נמצא במעמקים, ריבונו של עולם, נפלתי לעומק הקליפה, לעומק החטא. אדוני שימעה בקולי. תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. טוב, מה אתה רוצה? מה אתה שואל? אם עוונות תשמור יא, אדוני מי יעמוד? בואי נה, אם אתה תלך איתי לפי, תדון אותי לפי מעשי, לא יישאר ממני מאומה, כמו שאנחנו רואים בבידוי שרבינו עושים. השם מבקש לנקות את הבן אדם, לא יישאר ממנו כלום. הזוהר הקדוש אומר, שהתשובה של בן אדם זה צריכה להיות כמו עדן תרנגולתה, כמו התרנגולת. מה זה תרנגולת? מי שראה פעם תרנגול, היום אנשים רואים תרנגול רק בסופר, מסכן, קופל, כולו מקובץ בתוך הקרח. לא, לא, אני מדבר על תרנגול שחי, קוקוריקו, חי, עומד, עצבני, תרנגול. התרנגול הזה, רבותיי, אומר המדרש, אומר הזוהר הקדוש, אתם יודעים שאנשים שלהם תרנגולים. כל אחד יש לו אוסף, אחד אוסף בולים, אחד אוסף גלויות, אחד אוסף, כל אחד חסר לו בולים בראש, אז הוא אוסף כל מיני בלבולי מוח. אז יש אחד יש לו אוסף של תרנגולים. יש לו תרנגול הודו, יש לו תרנגול של, אני יודע מה, תרנגול עם גרביים, תרנגול עם נעליים, תרנגול עם חצאית, יש להם כל מיני, כל מיני תרנגולים, תרנגול כזה, יש מלא סוגים, אתם לא מאמינים, סוגים, וואו, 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 שלא חיסר בעולמו כלום, רבותיי, אני אומר לכם, פלא, איזה צבעים, איזה דברים, אתה לא מאמין, תרנגולים כזה גובה, ענקים, כמו בולדוגים. אתה לא מאמין שיש דברים כאלה, מפלצות. יש לו את האוסף הכי גדול, חסר לו דבר אחד. משהו אחד מציק לו. כל האוסף יש לו, אבל כל זה איננו שווה לי. אין לי תרנגול בצבע לבן. לא היה לו לבן. כל הצבעים יש לו לבן, אין לו. הוא מחפש בכל העולם, לא משיג תרנגול לבן. יום אחד, האושר שלו, וואו, עד השמיים. אחי, שגתי לך תרנגול לבן, עם דברים כאלה. צחור.
זקוף, תרנגולת של הקרבולת שלו לא שמותה, זקופה, נותן קורקו, כל השכונה זזה. עליי, אתם יודעים, היה איזה אחד, היה לו שכן. התרנגול שלו כל בוקר צועק לו קוקוריקו, בשעה 3 בלילה. אמר לו, אדוני, התרנגול שלך מפריע לי, עד בבל תמוע, מפריע לי, עד בבל תמוע. יום אחד הוא קם, רואה את התרנגול שלו מת. בא לשכן, מה עשית? לא, הוא היה מקוון על 3, סיבבתי לו תרש, קיבלתי אותו 8. קיבלתי אותך אותו 8, לא יודע מה קרה אחר כך, אבל אני קיבלתי 8. אז יש לו תרנגול לבן, הביא לו אותו, קח אותו, יאללה. רבותיו, לקח את התרנגול הלבן, מבסוט על החיים שלו, הביא לו אותו זה זורע. שם את התרנגול בזה, והוא מסתובב בין כולם, כל השכונה זזה. הוא יושב, מסתכל על המרפסת, מבסוט על החיים שלו, יש לי תרנגול לבן. מבסוט. פתאום הוא קולט, נהיה לו שחור בעיניים. תרנגול הלבן שלו התלכלך. אתם יודעים, מי שלא ראה, תרנגול אוהב לעשות מקלחת חול. מקלחת חול זה אחד הדברים הכי בריאים בעולם. זה מנקה אותם ברמות שאתם לא מדמיינים. התרנגול מתחפר, הוא לוקח את הרגל, עושה ככה. כל החול עליו. אתה אומר, מה עושה המשוגע הזה? הוא מנקה את עצמו. התזת חול. אחרי שהוא מטיס את החול, התרנגול כולו נהיה מלא אבק, מכוער. בא לבית מקבל עצבים, טמבל, מה אתה עושה? שקעתי בך מלא כסף, מה אתה מתלכלך? אני אראה לך מה זה. אומר הזוהר הקדוש, אם הבעל הבית ירצה לקחת את התרנגול ונקות אותו, הוא ירים אותו מהרגליים שמרימים אותו בכפרות, ו... ייתן לו, אתם יודעים מה יקרה? אומר הזוהר, הנשמה של התרנגול תצא לפני שהוא יתנגע. אבל אם תליך לתרנגול, תעזוב אותו. תעזוב אותו! אתה תראה, התרנגול פתאום עושה ככה. הוא מתרומם, הנוצות שלו נפתחות, מי שפעם רק קצת תרנגולים, ופתאום עושה... אם אתה עומד באזור אח שלי, חבל על העיניים שלך. אתה מקבל את הזעת חול שלא חלמת. לא נשאר לו גרגיר חול אחד בגוף, הוא חוזר להיות לבן. פתאום הוא משקיף את הנוצות חזרה, ועובד ככה. בעל הבית הגיע. אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, אם השם יבקש לנקות את האדם ויחבט בו, לא יישאר ממנו כלום, לא יחזור בתשובה. התנערי מעפר קומי, אתה תתנער. תתן אחד לעצמך. חז"ל אומרים, טובה מרדות אחת בליבו של אדם, גמרא בברכות, יותר מכל מה שלא יהיה בעולם, נביאים, מה שאתה רוצה, מרדות אחת, החלטה אחת, מרדות אחת, אני מורד בעצמי, לא בהורים שלי בקדוש ברוך הוא, בעצמי אני מורד, איך אני מתנהג? בום, אתה בפנים. התנערי מעפר קומי, מה? לבשי בגדי תפארתך עמי, תלבשו בגדים של יהודים, תחיה כמו יהודי. תקום כמו יהודי ותישאר כמו יהודי. הגמרא במסכת ברכות אומרת, אמר רבי לבניו, לא תשנו על מיטת ארמית. מה זה? הגמרא אומרת שתי פירושים. מיטת ארמית זה ממש על מיטה של גויה, אל תשב עליה אפילו. למה? סיפור שהיה, היה גויה, הייתה גויה אחת, שאחד החכמים באמת היה חייב לה כסף, הביאה אותו אליה הביתה, בגלל שהיא חייבת לו כסף, אז היא עשתה לו עקיצה, מה היא עשתה? אמר לו, שב על המיטה. אמר לה, אני לא יושב על מיטה של גויים. מה היה? היה לה בן שמת לה, היא שמה אותו שם מתחת לשמיכה להגיד שכשהוא ישב עליו הוא הרג אותו. זה הגמרא אומרת, זה אחד. שתיים, אל תשנו מיטת ארמית. אתם יודעים מה זה? לא תגנו בלא קריאת שמע על מיטתכם. לא תשנו בלא קריאת שמע. מי שיושן בלי קריאת שמע זה מיטת ארמית, זה ישנה של גוי. גוי יושן בלי קריאת שמע. איך אתה יהודי יושן בלי קריאת שמע? שכאלה יש להם זרוע של המלאק, יוצא מהקיר, יושב על זה מסך, והוא נרדם מתוך דברי תורה. תגיד לי, מה אתה עושה? מה אתה, גוי? מה אתה? אח שלי, אתה יהודי. כל מי שיושן מתוך דברי תורה, גמרא מסכת ברכות אומרת, תקשיבו טוב למילים, ושבע ילין בל ייפקד רע. ושבע ילין בל ייפקד רע. שבע ילין בל ייפקד רע. מי שיושן 7 ימים ולא חולם חלום, נקרא רע. מה זה אתה לא חולם 7 ימים? אתה רע, השם ירחיק אותך. ושבע ילין, מי שמסביע עצמו בדברי תורה ויושן, בא להיפקד רע, שום חלום רע לא יהיה לו. אתה רוצה לישון טוב בלילה? אנשים, מרן הרב עובדיה עליו השלום סיפר, היה אחד, כל יום הבא משגע אותו באמצע הלימוד. ועוד הרב, ועוד הרב, מה קרה? חלמתי חלום! מה קרה? חלמתי ש...
עשו לו, לקחו אותו על מיטה, ועשו לו יושב, בסדר, העליון. אה, כל בסדר, לך הביתה. חלום טוב חלמת, חלום טוב חלמת, חלום טוב, לך. מחרת ערב, זרקו אותו מקומה עשירית. הרב אמר, אתה כל יום שמרים שגיע אותי בחלומות שלך, תתן לי ללמוד. תגיד לי, אתה קורא קריאת שמע על המיטה? לא. אז הולך, אבא, לך, תקרא קריאת שמע על המיטה, מה אתה משוגע? אומר, מה אותו, לא חזר. לא בא יותר. תקרא קריאת שמע על המיטה. הגמרא במסכת ברכות אומרת, אמרו בלבבכם על משכבכם ודומו סלע. אמרו בלבבכם, מה זה קריאת שמע שנאמר? על לבבך. על משכבכם ודומו סלע. ותישן, תידום. למה אתה שם בקריאת שמע? מה, אתה גוי? אתה שם בשביתה של גוי. זה ביתה של גוי. גוי יושן בלי קריאת שמע. מה, שמעת גוי יעשה שמע ישראל? אולי ישמע ישמעאל, הוא יכול להגיד. מה יגיד? לא ילך. אבל לא קשור. אבל אתה יהודי. רבותיי, נבין. אם אדם היה יודע מה מעלה של מצוות, מה מעלה שלו הוא עצמו, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה את הברכה אשר תשמעו והכללה אם לא תשמעו. תדעו לכם רבותיי, אין כללה יותר מלא לשמוע בכל השם. אין כללה יותר מלא לשמוע את הקריאה של חיבה של השם שאומר שובו אליי ושובו עליכם. כל דודי דופק, פתחי לי, אומר הזוהר הקדוש, פתחי לי, לא זז מחבבן, את מי? לחבב, מלחבב את עם ישראל, עד שקרן אחותי, לא זז מחבבן עד שקרן הרעייתי, לא זז מחבבן עד שקרן תמתי, מדופק, מה הוא דופק? הקדוש ברוך הוא בחודש אלול דופק לנו בדלת, אני לדודי ודודי לי, הוא דופק לך בלב, בני תחזור הביתה, בן שלי אני אוהב אותך, תחזור הביתה, אבל היצר אומר לך, תשמע, אתה לא יכול לחזור בתשובה, אתה עשית מלא עבירות. בשבילי מי נברא התשובה? בשביל מישהו שלא עשה עבירות? האם תשובה נבראה לצדיקים? תשובה נבראה, רבותיי, אומר רבנו יונה בספרו שערי תשובה, דו לכם, אין בעולם ספר. בעולם אין ספר שמסגדיר את התשובה בצורה כל כך מופלאה כמו רבנו יונה. כמובן, יש גם את הרמב״ם בהלכות תשובה, אבל רבנו יונה, רבותיי, שערי תשובה זה פלא פלאות, מי שלומד את הספר הזה, מלקק דבש. ממש מגדיר לך את התשובה. אנשים חושבים תשובה זה שתי מילים. הלו, תראה מה זה עיקרי התשובה, כמה עבודה יש שם. אומר רבנו יונה, תקשיבו טוב. אומר רבנו יונה, ותאמר שובו לאשר העמיקו שרה, אומר, ואף אם האדם הזה הרחיק לכת והרבה לפשוע ולבגוד ולמרוד ובגד בוגדים בגדו. אומר הרב, תדע לך, נאמר עליו הפסוק, ותאמר שובו, למי השם קורא שובו? לאשר העמיקו שרה. אתם יודעים מה זה העמיקו שרה? ירדו עד לשאול תחתית, העמיקו בעבירות שלהם עד לשאול. הוא קורא להם שובו. תשמעו מה הוא אומר. ואשר אין יד טבעו מסגת. אתם שומעים מה אני אומר? זה לא אני אומר, אני אומר. אני יודע להגיד כלום. רבנו יונה. תשמעו מה רבנו יונה. ואשר אין יד טבעו מסגת. ואשר אין יד טבעו מסגת. אתם יודעים מה זה אין יד טבעו מסגת. הוא מכיר את עצמו שהוא לא מסוגל לחזור בתשובה. הוא מכיר את עצמו שהוא נמשך אחרי העולם הזה, הוא מכיר את עצמו שהוא נשאב אחרי חברה, הוא מכיר את עצמו שהוא אחד שנסחף, הוא מכיר את עצמו שאם שורקים לו מהמרפסת, דודו, אתה יורד אחי, שתי אופנועים למטה, בום, בום, מי יודע מי יושבת מאחורה באופנוע, הוא מסתכל והלב שלו מתכווץ, וזה ליל שבת, אני ארד או לא ארד, ארד או לא ארד, הרב אין סיכוי שאני לא יורד, אין סיכוי שאני אומר להם שבת, הם יצחקו עליי. ואשר אין יד טבעם מסגת, אומר רבנו יונה, תקשיבו טוב רבותיי, הקדוש ברוך הוא, מה עושה? אומר רבנו יונה, הקדוש ברוך הוא מרפא להם את תשובתם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נותן לך כוח לחזור בתשובה. אומר, כתוב בפסוק, הרפא משובתם. מה זה? אני ארפא את התשובה שלך. הקדוש ברוך הוא עוזר לך מעל השכל וההיגיון. זאת אומרת, אתה בשכל יכול לחשוב בפי השכל שלך מה אתה יכול, אבל אתה שכחת מה הוא יכול. מה זה קשור אליו? הפעם משובתם, אני עוזר לך. ויעזור השם לשווים אשר אין יד טבעם משגת. אז אל תספר לי אני לא יכול ואני לא מסוגל. אני אגיד לך מה התשובה האמיתית, אתה פשוט לא רוצה או לא מאמין
שיש לך סיכוי שאתה מסוגל, אבל כל אחד מאיתנו מסוגל. אין יהודי כזה, רבותיי. אין, לא ידח ממנו נידח. כל יהודי יכול לחזור הביתה לאבא שבשמיים, והקדוש ברוך הוא יושב ומצפה וממתין לכל אחד. בוא הביתה. בוא יא אבני, בוא, אני אחבק אותך. אתה תקבל אותי? לא, לא רק שאקבל אותך. במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. אתם יודעים מה זה צדיק גמור? כל החיים שלו רק עושה מצוות. כל החיים שלו יושב ועוסק בתורה. הרב שלום כהן, הרב שלום. ענק שבענקים, גדול שבגדולים, ירא שביראים, איש אמת לא חת מפני כל. מתרחק מכבוד עד הקצה האחרון. לא הסכים לאף אחד לתת לנשק את היד שלו. היה כועס מאוד. היה איש פלא. איזה עירת שמיים, איזה ידיעות בתורה, הכל בעל פה. אמרתי השבוע עם תלמיד שלו, אומר לי הרב, אברכים של פורת יוסף, בחורים של פורת יוסף, הראיות, אומר, באים לשיעור שלו? אין דבר כזה לבוא ככה. אתה חייב להיות מונח בכל הראשונים והאחרונים, כי הוא מתחיל ישר משם. ושם הוא מתחיל לעשות חילוקים וקושיות ותירוצים, והכל בעל פה, הוא זוכר את כל הראשונים בעל פה. הוא לא היה מצליח להבין איך יכול להיות שמישהו לא יודע משהו, מה שכתוב ברן או בריף או בראש או ברמב״ם, הוא לא מבין דבר כזה. ואם אתה בא לשיעור שלו לא מוכן, אתה פשוט בחוץ, אתה לא מבין שום דבר. הבן אדם כל היום וכל הלילה מונח רק בתוך תורה ויראת שמיים. וכשהיה מדבר היה בוכה. חופשי בוכה, לא עושה חשבון אף אחד. באיזה בחיות, באיזה כאב, באיזה צער. סיפר לי הבחור, קוראים לו יהודה, הוא היה חבר של הבן שלי, הרב שמואל, למד אותו בישיבה, ואחרי זה למד בפורת יוסף. הוא סיפר לי, הוא אומר לי, הרב, תקשיב, היה לנו בחור בישיבה שהחליט שקשה לו, והוא החליט שהוא עוזב את הישיבה והוא הולך לצבא. הולך לצבא. הבחורים החליטו לעשות לו מסיבת פרידה. עשו לו מסיבה, הביאו רמקולים, עשו מוזיקה, עשו אוכל טוב, ומישהו ככה רצה להדליק את הרב שלום כהן, שיש בחור בישיבה שעוזב, הולך לישיבה, ועשו לו מסיבה, ובטח הרב בשבת ייתן דרשה, הוא יצא על כולם, למה הוא לא רואה בעיניים, הוא... אומר לו, אתה יודע מה היה בשבת? הרב עלה ואמר, שמעתי מה שהיה. ובשבת הוא התחיל לבכות. למה הבחור הזה לא בא אליי? שיבוא אליי. אני אעזור לו. אני אשב איתו. אני אלמד איתו ביחד. אני אעזור לו. אני אעשה הכל בשבילו. בסופו של דבר הבחור הזה חזר, ישב עם הרב ונשאר בישיבה. אין דברים כאלה. זה... מצד אחד תורסי התקיפות, מצד אחד צי ארוך. האנשים האלה שלטו בכל המערכות שבגוף שלהם. אתה רואה, גדולי עולם. הם רעדו מהקדוש ברוך הוא. הם היו מדויקים בזמנים. זה אנשים של פעם, הם לא קשורים לדור הזה בכלל. אנחנו מפסידים כל הזמן הגדולים שכבר לא שייכים לדור הזה. שאמונה עבדו באים בכוח מה השם. גיבורים לבוד בפרץ זוכים, היו לנו לחומה ולמחסם ביום זעם, זוכים ולחשם. חמה עצרו בשביעם. היה חמה חס ושלום בעולם, עוצרים אותם בתפילה שלהם. יודעים לעתור ולרצות. כאב ריחמת להם, לא שיבות הבני ברכה. גדולי עולם. ואנחנו הבנו אותם. אבותי גדולים כאלה ובא איזה בעל תשובה. שעד גיל 40, הרב אורי זוהר, שעד גיל 40 ירחם השם. ולאן הוא יתהפך? הרב אורי בן גולדה, תהיה נשמתו צורה בצורה חיים. צדיק הענק הזה. אתם יודעים איך הוא יתקבל בשמיים? במקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. רבותיי צריכים לחזור בתשובה. וכל אחד במקומו הוא, בעניינו הוא, ולא להתבייש ולהאמין ולדעת שתשובה זה אמת. ושאדם עושה תשובה, אז הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא, והרמב״ם כותב בהלכות תשובה. לפני שאדם חזר בתשובה, אמש, אתמול, לפני שחזר בתשובה, היה נקרא סנאוי, משוקץ, מתועב ועוול. והיום נקרא רע, אהוב. מה? בשנייה? כן, יש קונה עולמו בשעה אחת. בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. בחר רבי, בחר, למה אתה מוכה?
אתם יודעים למה הוא בכה? יש לזה הרבה הסברים, אני אתן לכם הסבר אחד שעכשיו אני חושב עליו. בכה רבי, ריבונו של עולם, איך אפשר לקנות עולם הבא בשעה אחת ואנשים לא קונים? שנייה אח שלי! אתה יודע מה זה? אנשים עבדו על זה כל החיים שלהם. עובדים, ואתה בשנייה, בשעה אחת קידימה ניזה לחיי העולם הבא, אומר רבי יוחנן. הלא, אתה יושן! שנייה, תעשה תשובה מהלב שלך! אבא שבשמיים יחכה לך. הוא מחכה לך לפעמים 20, 30, 40, 50 שנה. אבל תרים עיניים למעלה, לא כבר, אני כזה, אני... הילדים שלי בעזרת השם. תגיד, אתה השתגעת? שנייה אחת תעשה תשובה, רגע אחת תמרות בעצמך, רגע אחת תקבל עול מלכות שמיים. שנייה אחת אתה למעלה, אח שלי. שנייה התהפכת מרע לטוב. שנייה אחת התהפכת מאחד שהשם ירחם איפה היית באיזה עומק הנשייה ואיזה גובה עלית. מה ההסבר בזה באמת רבותיי? מה ההיגיון? בעל תשובה? מה בגלל שעשה תשובה אז עכשיו יאללה? וואללה עשה עבירות כל החיים שלו. חטא בכל החטאים שאתם מדמיינים. חילולי שבת, כיפור לא שמע. לא כיפור, לא שבת, לא טהרה, לא... הכל הפוך על הפוך, החטיא את הרבים. החטיא את הרבים. אין יותר גרוע מזה. זה אחד מהדברים שמעכבים את התשובה. בואי נראה, הוא עשה את כל התועבות של העולם. אין משהו שתצביע, הוא לא עשה. שום קשר בכלל למשהו של דת. בהפך הגמור, היה אנטי אפילו. איך זה יכול להיות שהוא נהיה יותר מבעלת, שבעל תשובה יותר מ... איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? שלום שלום, אני בכלל מדזים פסוק. שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר אדוני רופאתיו. שלום שלום, שימו לב, למי קודם אמר השם שלום? לרחוק. ואחרי זה לקרוב. אמנם זה מחלוקת בגמרא, אחד אומר לרחוק מעבירה, ולקרוב זה רחוק מעבירה, והקרוב זה קרוב לעבירה, ואחד אומר לא, רחוק ולקרוב. לרחוק זה אותו רחוק מהשם. קודם כל לא השם נותן שלום, אחרי זה לצדיק לקרוב. מה ההיגיון? תשמעו רבותיי, משל נפלא. היה פעם מלך אחד שהיה לו מוקף בשרים. אין שרים, מלך, אתם יודעים, מלך נמצא במדינה, אני יודע מה, שבאזור של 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 אירופה, קרועים שם, רוסיה. רוסיה. שם אנשים שותים וודקה כמו שאתה שותה מים. וודקה. תן לו וודקה, קנית את העולם. הוא ייתן לך מה שאתה רוצה, רק תן לו וודקה. הוא לא מוצא וודקה לשתות, הוא ישתה שמן ברקס. הוא היקח חייב לשתות עכשיו משהו שיכנס, שחמם את המערכות. אין מצב, מה, הוא נותן לי וודקה. בקיצור, המלך הזה יודע שכל השרים שלו שתיינים. כל השתיינים, כולם מדרובים, הם שותים, מאבדים את הצפון. המלך קורא להם, אומר להם, חברים, כינסתי אתכם פה לראות עד כמה אתם נאמנים לי. אני רוצה לבדוק נאמנות. אני הולך לתת לכם עכשיו בקבוק של יין, שמכיל בתוכו 2 ליטר של יין. יין, אין טעם כזה בעולם. זה יין המשומר מששת ימי בראשית. זה יין שיש לי אותו דורות על גבי דורות של מלאכים. אם אתם טועמים כפית, אין מצב שאתם לא גומרים חבית. חבית, חבית ולא בריך. ואני נותן לכם לכל אחד מכם, 24 שרים, כל אחד בקבוק של 2 ליטרים. הוא יעץ לכם בבית חודש. אחרי חודש אתם תתבקשו להחזיר את הבקבוק. אוי לא למי ששתה מהבקבוק, אני הורג אותו. ומי שיצליח להחזיר לי את הבקבוק שלם, אני יודע שהוא נאמן לי, הוא הולך לקבל מתנה $300,000. יש כאלה צחקו, יש כאלה שמחו, יש כאלה בחו, איך יעמדו בניסיון הזה? כזה יין, מתח יהיו מתים לטעום קצת, אתה יודע, טעימה. ואתה יודע אם יהיה טעימה, אז נגעת, נסעת, אתה אוכל גם את הבקבוק. מה יהיה? מה יהיה? והמלך קורא, סשה! בקבוק. ולדימיר! בקבוק. אני יודע מה, כל השמות של הרוסים שאתם מכירים, הוא קורא להם, ובוא הנה, אתה בקבוק, אתה בקבוק, אתה בקבוק, אתה בקבוק, והנה על אבוק, כולם קיבלו בקבוק. רבותיי, היה שם אחד, כולם שתיינים. אבל זה לא שתיין, זה בקבוק הולך. זה משהו שלא ראית בחיים שלך. אין מצב שיש לידו וודקה, כמה בקבוקים שיהיה, הכל נגמר. והוא מדרוב על כל המוח. והם יודעים אם הוא קיבל בקבוק, זה גזר דין מוות. אין מצב שהוא לא ישתה.
והמלך צועק, לובה! בנה! בקבוק! זה לוקח את הבקבוק, עין במר ברוכה ולב שמח, מצד אחד הוא רועד, מצד שני, 300 אלף דולר, מצד שני הראש שלו גם על הכוונת, מצד שלישי, יש פה יין, משהו טוב. קצת, אימה אפשר, מה? זכר למעשה בראשית, זכר ליציאת מצרים, אפשר. כולם לוקחים את הבקבוקים הביתה, מקבלים תאריך, מתי חוזרים בבקבוק. רבותיי, לובה שלנו מגיע הביתה, לוקח את הבקבוק, שם אותו במזנון, ונזהר לא לפגום בעיניים. כל פעם שהוא עובר, הוא שככה. שאתה אומרת לו, מה זה? הוא אמר לה, זה? זה הבעל של אחו חי? עם 300 אלף דולר? או בעלך יהיה בחול, בתוך בקבוק. אחד ושניים, זה האופציות. שלא תזזה לעבור בסלון ולשבוך את העצמות. אתה רוצה שירתי עם 8 יתומים פה, אתה לא תעבור בסלון, לא תעבור בי בן בחרב אצל לקראתך. עובר, עובר, היא לא שם בלב, עובר, עובר, פעם שנייה, פעם שלישית, פעם רביעית, רק להסתכל. אללה, השתבח שמולה. תאמין לי, האמת, אפשר למות על קידוש הבקבוק. תאמין לי שווה, בואי נה, כזה יין, לא דעמתי בחיים, מה, שווה לטעום וללכת, מה אכפת לי? שאבא שלה יטפל ביתומים, מה אכפת לי אני? לא, אני לא אעשה את הטעות הזאת. עוד יום, עוד יום, רבותיי, עוברים שבועיים, אחרי שבועיים, הבן אדם כבר הביא כיסא, הוא בא לעלות למזנון. שם רגל, עושה עושה שלום. שם רגל, עושה עושה שלום. שם פעם שלישית הרגל, עולה למעלה. תן לפחות לראות אותו ככה מולי. מסתכל על הבקבוק בתוך העיניים ואומר לו, שלום, זה אני, לובה. אני חייב לטעום ממך מעט, תעשה פדיחות. תעשה לי טובה, אני לוקח קצת בפקק, אל תגלה לאף אחד, אתה תהיה מלשן, אה? פתח את הפקק קצת. רואה איזה טעם? תשמע, לא רואים כלום. תראה, לקחתי פקק ובכלל לא רואים כלום. עוד פקק, מה יהיה? כוסית קטנה לגמתי ועוד כוסית, זוכרים את זה? הוא לוקח פקק. בונו של העולם מוכן למות על קדושת שמך. אין מה לעשות. שתה, שתה, אתם יודעים, כל הצוואר של הבקבוק נגמר. כבר רואים את זה? סגר ברח. אשתו עברה, לא בא. ימח שמך. נראית פה יין? אני לא נגעתי. אתם יודעים, פעם איזשהו ראה איזה שיקור אחד, נכנס למסבעה, רואים אותו הולך על הידיים. אמרו לו, בבר אומר, מה אתה הולך על הידיים? אמרו לו, אני נשבעתי שהרגליים שלא ידרכו פה יותר בחיים שלי. תביא כוסית. הוא לא יגע. טוב? אבל אתה, הבן אדם, אשתו צועקת עליו, אמר, שקט, אל תדאגי, אני אסתדר עם המלך. עוברים 3 ימים, והוא עומד שם ואומר, תגיד יום טומטם, מה זה משנה? פה המלך במלא יערוג אותך. בוא נשתה. פחות נשתה, נהנה, מה לפני שמתים, נהנה, מה אתה משוגע. תנו שחר לעובד ויין למראה נפש. זה פסוק, לא? יאללה, לובה, תעלה על הכיסא. הפעם זה כבר יותר בטוח. שם את הכיסא, מוזג, שותה. מוזג, שותה, מוזג, שותה. פתאום הוא קולט, חצי בקבוק. יואו, הלך עליי. וואלה, צוואר הבקבוק, עוד המלך חייב להתחשב בי. זהו. אני מת! לובה מתה! לובה מתה! מתה לובה! זהו! הבן אדם יוצא! ריבונו של עולם, יש לי ילדים! פתאום נזכר שיש לו ילדים. עד עכשיו היה לו גואנות. פתאום נהיה לו ילדים. תעזור לי! תציל אותי! בקיצור, רבותיי, הבקבוק הזה נשאר ככה, ולובה כל יום עובר שם ואומר, אני לא שותה, אני לא שותה, אני לא שותה. יום אחד בא, אמר, רגע, עוד נגיעה? נתן עוד נגיעה? מתי זה נשאר ככה? ומרגע זה לובה בכה ואמר יותר, אני לא נוגע. שם הוא כבר עשה תשובה אמיתית. הוא לא נגע. רבותיי, מגיע היום והמלך אומר, כל 24 השרים מגיעים היום עם הבקבוקים, אנחנו רוצים לעשות בדיקה מי עמד בניסיון ומי לא. והמלך מתחיל להקריא שמות. סשה! בקבוק שלם, כולם 300 אלף דולר. המלך מבלדימיר! בקבוק שלם, 300 אלף. והקיצור כולם עוברים, והאחרון, לובה,
לובה לא בא? לובה בא. אמרו לו, בא, רואים אותו עומד בפינה ככה, עם הבקבוק ככה. פה לפה, כולם עושים ככה. לובה, לא בא יותר. אין לובה. אין לובה ואין בובה. שהוא הולך ככה, המלך אומר לו, תיגש, תיגש לפה. תוציא, מוציא בקבוק. מוציא בקבוק. לא, אדוני המלך, לא, לא, באמא שלך, לא. לובה מוציאה בקבוק. לובה מוציאה בקבוק. בוכה רבע בקבוק. המלך מסתכל, אמר לו, לובה, מה עשית? שתיתי. אבל לא, זה ששתית אני רואה, אבל למה שתית? הוא יצא תואמת. תואמת, זה לא תואמת, זה שתית ליטר 800, מה תואמת? מילא היית תואם פקק, הייתי מעביר, בוא נה. לובה! כולם מורדים, זהו, לובה מת. לובה! 600 אלף דולר. כולם. בוא'נה, המלך הזה מעבו לגמרי. מה זה? מביאים לו 600, אחי לובה. והבאת אדוני, תודה, תודה. אדוני המלך, אני יכול לשאול? שאלו, כן. איך זה יכול להיות? אנחנו לא שתינו 300, זה שתה. וואלה, נהנה. וואלה, גם נהנה, וגם קבל כסף. יותר מאיתנו. אמר להם, אני אגיד לכם. אני מכיר את כולכם פה. אני יודע כמה אתם שתיינים, אבל כולכם לא מגיעים לציפורן של לובה בשתייה. ועם כל זה שאתם לא כמו, אני יודע, ואני יכול להישבע לכם ולחתום בכתר שלי, בטבעת המלך שלי, שאם הייתם תואמים, הייתם אוכלים גם את הבקבוק. לובה, אם השתיין הזה הצליח להשאיר את זה, תשמעו, הוא מאוד מאוד מעריך את המלך ומפחד מהמלך. מגיע לו פי שתיים. זה המשל. ואני משל, רבותיי, מובן מאליו. הצדיקים באים, 300 אלף דולר, בא הרשע, כפכפים, טלטלים, עגילים, קעקועים, גן עדן העליון. מה? מה זה? בוא נעשה בשכונה שלנו, הפכת שכונה, השתגע. אתם לא טעמתם מהעבירה. הוא טעם ועזב. הוא טעם ועזב. אם אתם הייתם טועמים, אולי לא הייתם מגיעים לאן שהגעתם, ואולי אף הייתם נשארים מאחור. הוא היה מסוגל לעזוב את הבקבוק באמצע. מקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. צדיק לא היה אף פעם בעבירה. הוא לא היה שם. יכול להיות שמי היה שם, היה נשאר שם. הרשע היה שם והתנתק. אתם יודעים מה זה לנתק האדם את עצמו מרגלים? אין דבר יותר קשה מזה. רבי ישראל מסלנט אומר, יותר קל לגמור את כל השס כמה וכמה פעמים מלתקן מידה אחת. אתם יודעים מה זה לעקור דרך חיים? אני רואה בחורים חוזרים בתשובה, אני מקנה בהם, ואני אומר לעצמי כמה הם, זה גדולי הדור הילדים האלה. אלה גדולי הדור. ילד שהיה ברחוב, היה עם כל העבירות, היה עם כל העבירות שבעולם, היה הולך בים מעורב, חוף מעורב, סרטים הכי נוראים בעולם, היה חי עם אישה בתוך בית, שנים, בוא נעזב! רבותיי, זה מלחמת עולם! אין יותר קשה מזה! אין יותר קשה מזה. הוא עשה את זה. בוא נהיה אברך. רבותיי, אתם לא מבינים, אני מסתכל בישיבה אצלי ואני רואה בחורים, אנשים לא מבינים מה זה קרבנו. לא יודעים מה זה. רבותיי, אצלי בישיבה אני החזקתי בחורים ומחזיק בחורים עם השיניים. אני עברתי איתם תלאות. אתה רואה אותו היום אברך משי, אתה לא מאמין. אתה לא יודע באיפה היה מונח. איך הוא הגיע לשיעורים. היה בא בשבת עם ג'ינס ועם אייפון בכיס. אתם לא מבינים איזה מלחמות היה לי איתם שהם למדו בישיבה. ורצו כל הזמן לעזוב. הם היו מתהפכים עליי ומתעצבנים וצועקים וריבים. אין לכם מושג. הוא בא רואה אותו ככה מוגמר, תוצר מוגמר, אברך, יושב לומד. מוציא 100 במבחנים בטור שולחן ערוך, אתם לא מבינים מה שזה. אני רואה את זה, אני מתעלף. אנשים רואים מה עכשיו, אתה יודע מה היה בהתחלה, מלחמת עולם. ואני מסתכל עליהם כגדולי דור. אני אומר לכם את האמת, אם אני הייתי שם, אני לא הייתי מצליח. לא הייתי מצליח. הכוח שלהם הוא כל כך גדול, זה הכוח שנתן הקדוש ברוך הוא בדור האחרון הזה, זה לא נתפס. אבל זה תדעו לכם. ותאמר שובו לאשר העמיקו שרה. הרפא משובתם, אני ארפא את התשובה שלך, תשאיר את זה לי. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם יותר. רבנו ינקל כותב איזה דבר, שאנשים לא שמים אליו לב.
הרבה פעמים אנשים אומרים, רן, איך זה יכול להיות? אני עושה מצוות, תמיד אנשים עושים איתנו ניסים, אומר לכם, אי אפשר לתפוס, אי אפשר לתפוס. הנה, אתמול בלילה נסעתי לקריית גת. אני רוצה לומר לכם, אני ראיתי בעיניים שלי את זה כבר כמה פעמים בחיים שלי. מלאכים באו, הרימו לי את האוטו, שמו אותו במקום אחר. אין לזה הסבר אחר, אני לא זוכר, אני לא מבין איך זה יכול להיות. אני נסעתי אתמול בכביש 6, במהירות המותרת, 110, כמו שכתוב שם, נוסע. ושם היה פנייה ימינה. בא מישהו, חתך אותי ככה ונעמד בתור שם. לא יודע מה זה היה בדו, אינדיאני, לא יודע מה זה היה עם מה, אסמו, לא יודע מה זה היה. אני פה, ואוטו מצידי פה. לאן אני הולך? זהו, חיכיתי לשמוע את הפצצה. לא יודע, ברחתי הצידה, האוטו מאחוריי נתן צפצוף, רק יחזיק את הצפצפה בלי להפסיק. אני, הילדים שלי מאחורה, ואני שומע, ואני חכה רק לזה. פתאום אני נוסע רגיל בכביש. איפה זה נעלם? אני אומר לך, הלם שלה דפק כמו קונגו. ניסים, ניסים, ניסים. פעם היה לי אותו דבר. משהו יותר גרוע מזה. חזרתי עם אשתי ממירון בלילה, כבישים חשוכים, חושך ענן וערפל. הייתי עייף מאוד מכל היום. חזרנו בלילה, גם טעות, ואני רואה אנשים נוסעים. אני אומר, למה הם נוסעים פה? תראה, הצד השמאלי פנוי לגמרי. הצד השמאלי פנוי לגמרי. אני הולך כצד השמאלי ואני לא שם לב, אני הכביש הנגדי. אתם מאמינים לי? ואני נוסע. אני רואה אותו מולי, אני אומר, איזה מטומטם זה, מה הוא נוסע מולי? מה הוא משוגע? יש לי טענות עליו. עכשיו הוא לא מבין איך אני נוסע בנתיב שלו. הוא מעבב לי. פתאום אני קולט, בואי נה. שו, מה קרה לי? רבותיי, אני אומר לכם, זה היה מרחק של כלום. אני על מהירות והוא על מהירות. מישהו לקח אותי לחזרה. אני אומר לכם, זה דברים שלא יאומנו. אתה רואה את יד השם, קדוש ברוך הוא, אני פה. אני פה, אני איתך. כי תלך במואש לא תיקווה ולעבר לא תברך, כי מלאכה בצווה לך נשמחה ויכול לדרך, אני איתך. אתה חש את זה. אתה יודע את זה. אתה חש את זה בתוך לבך. זה לא איזה דמיון. אתה יודע את זה ברור. אין משהו אחר. אומר רבנו יונה, תדע לך. פעמים שהאדם שואל שאלה. אתם יודעים מה הוא שואל? איך זה יכול להיות? חזל אומרים צדקת הציל ממוות. חזל אומרים חסד, יש לו מעלה גדולה. מצוות מגינות על האדם. לימוד תורה מגן על האדם. ואם אדם עושה כך וכך, אז התפילות שלו נשמעות. הנה, אני עושה את כל זה, והתפילות שלו נשמעות, והשם לא. אתם יודעים מה עונה רבנו יונה? תקשיבו איזה פחד. אומר רבנו יונה, זה טעות של הרבה אנשים. על מי אתה כועס? על השם? על זה נאמר, איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. האיוולת של האדם, הטיפשות שלו, מסלפת את הדרכים שלו, ועל מי כועס על השם? למה השם עשה לי ככה? תשמעו, אומר רבנו יונה, אתם חייבים לשמוע את המילים האלה, רבותיי, זה פלא. אומר רבנו יונה, דע לך שעבירה מחבה מצווה. שמעתם? עבירה מחבה מצווה. מה פירוש? אדם שעושה עבירה, המצווה מתקבע. לא מתבטלת, מצווה לא יכולה להתבטל לעולם. אין דבר כזה. מצווה לא יכולה להתבטל. עבירה מחבה מצווה, אומר רבינו, אתה יודע מה הפשט? היא מחבה את האור שלה. אור המצווה מגן עליך, המצווה מחבה אותה. עשתה כמו חציצה, והיו עוונותיכם מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם, והמצווה לא יכולה להגן עליך עכשיו. למה? העבירה עומדת שם. אומר רבינו יונה, ושאתה עושה תשובה, תקשיבו טוב, העבירה מסתלקת, ואור המצווה חוזר להעיר עליך ולהגן עליך ולהציל אותך. אתם שמעתם מה שזה? כדאי לאחר את התשובה, אני שואל או לא. ראה! ראשי תיבות, ראו, אלול הגיע. פתח את העיניים אחר אח שלי. ראה, אנוכי נותן לפניכם היום, תראו איזה מתנה קיבלתם, חודש אלול. ברכה וקללה. הברכה הכי גדולה זה מי שיתפוס את חודש אלול, ואין קללה יותר גדולה ממי שיזלזל בימים הללו. רבותיי, לבוא לסליחות בחודש אלול, זה לא לבוא לערב שירה וקונצרט. חתנו לפני, איזה כיף היה החץ שאתה בא. איזה דברים כאלה, רבונו של העולם, היית ממציאות כמה חטאים. על הכיפה. באת להתוודות או באת לעשות צחוק? המנגינה הזאת היא מנגינה טובה ונפלאה. היא צריכה לשבר לך את הלב. אתה צריך שהלב יכה אותך. כמו שאמרנו בהתחלה, התחלתי את זה ולא סיימתי, ואני חוזר להתחלה, כי אימך עשה לך למען תברא. ממעמקים קראתיך השם, השם שמע בקולי, תנא עוזר, מה אתה רוצה? אם עוונות תשמור יה, אדוני מי יעמוד, מה אני יכול לעשות?
כי עמך הסליחה למען תברא. מה פירוש המילים הללו רבותיי? כי עמך הסליחה למען תברא. מישהו פעם חשב מה הפירוש? תשמעו מה אומר הרד"ק. תשמעו מילים של רבנו דוד קמחי הרד"ק. אומר הרד"ק, כי עמך הסליחה למען תברא. ריבונו של עולם, תדע לך, אם אתה תסלח לי, זה יגרום לאנשים שיראו ממך, למען תברא, תיירא, תברא, תיירא, יראו ממך. למה? אומר, תראה, אם אדם ידע שאין תשובה בעולם, מה אדם יגיד? וואלה, על כל הקופה, אין עולם הבא, לפחות העולם הזה, עשו את כל העבירות שבעולם, לא תיחסו אליך. כי עמך הסליחה, אתה יודע למה? תסלח, אתה יודע למה תסלח? למען תברא, זה יגרום לכולם ליראה ממך. הם יגידו, בואי נה, יש תשובה, יאללה, אני חוזר בתשובה, ויתחילו ליראה ממך, ויראו אותו כל אפסי הארץ. כן, אחים יקרים, וזה באמת המתנה הגדולה שקוראים לחודש שלו. זו מתנה, אין דוגמה כמוה בעולם. אין. אין מתנה גדולה מחודש אלול. אין מתנה גדולה מראש השנה ועשרת ימי תשובה ועל כולם יום הכיפורים ושעת הנעילה שעלית על כולנה. כמה אדם צריך להתכונן, לתפוס את עצמו, עוד שיעורי תורה, עוד חסד, עוד צדקה. עוד צדקה, אח שלי, תעזור. יש לך את ישיבת קרבנו, תעזור, אח שלי, יש ישיבה שעוזרת לכולם. הייתי אתמול בקריית גת, אלה כל מקום שאני מגיע. הרב, העלונים שלך, אתה לא יודע מה זה, אנשים שמחים. אתם לא מבינים, כל אחד שפוגשתי שם, איזה עלונים, איזה עלונים, איזה שיעורים. הרב, אני רואה את ה... בחורי ישיבה, הרב, בזכותך, פוגשים אותי בחורי ישיבה שם אתמול בחתונה, בזכותך לא יצאתי מהישיבה, מהשיעורים שאני שומע אצלך, בדרך כל מיני דרכים, בדיסקים. הרב! חבר'ה, כל זה של קרבנו, כל זה הישיבה הזאת, שיום ולילה, מי שיכול לבוא לבדוק אותנו ולהסתכל מקרוב, יום ולילה זה העסק שלנו. יש לנו עסק, זה העסק, לקרב עוד יהודי ועוד יהודיה, לעזור לזה ולעזור לזה, זוהי העבודה שלנו. מי ששותף בדבר כזה גדול, אשרה ואשר חלקו. כמה שאנחנו יכולים רבותיי להתחזק, בן אדם לחברו. באהבה ואחווה ושלום ורודי, תרחק מלשון הרע ורחילות, להתחזק באהבת איש לרעהו, איש לאשתו, אב לביתו, אב לבנו, אמא לבנה, אם לאחותה, אישה לאחותה, כולנו יחד. ככה נוכל לקבל פני משיח. כך נוכל בעזרת השם יתברך להגיע לראש השנה מוכנים. מוכנים בראש השנה, מוכנים, עומדים. אתם ניצבים היום כולכם, בראש השנה להיות ניצבים, עומדים, ניצבים, להיות בעזרת השם, לצאת זכאים בדין, בכלל ובפרט. בעזרת השם נתבח ברונה מזכה אותנו בחודש טוב ומבורך, חודש מלא תורה ויראת שמיים, מלא אהבה, מלא שמחה ומלא תשובה. מלא תשובה רבותיי, לחזור בתשובה בכל הלב, קבלה, חרטה, צריך להתחרט על העבר, קבלה לעתיד שלא לחזור על החטא, ולהתוודות על מה שעשינו, והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד, הרוצה בתשובה. הרוצה בתשובה, זה הברכה שאנחנו מברכים על ברכת התשובה. השיבנו אבינו לתורתך. למה מתחילה ברכת התשובה בהשיבנו אבינו לתורתך? השיבנו השם בתשובה. אומרים חז"ל, השיבנו אבינו לתורתך, תדע לך, בלי תורה אין תשובה. השיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכים לעבודתך. ואז והחזירנו בתשובה של מה לפניך. ברוך אתה השם הרוצה בתשובה, הוא רוצה בתשובה שלנו. נזכה כולנו לגאולה שלמה, חודש טוב, לחיים טובים ומאושרים. אתם שלום, ביתכם שלום, וכל אשר לכם שלום, ואתם עד עולם. כן יהי רצון ולומר אמן.